סוכות זה חג של שמחה, מועדים לשמחה, אבל בחג זה גם תקופה מאתגרת. תקופה מאתגרת במשפחה, כל הסעודות חג, תקופה מאתגרת בבית הכנסת, תקופה שבה פגמי האופי שלנו צצים. בא חג סוכות ומלמד אותנו איך אנחנו צריכים להתנהג במשפחה הגרעינית, המורחבת ובכלל בחברה. ארבעת המינים מסמנים ארבעה סוגים של בני אדם. יש את האתרוג, אדם שיש בו גם תורה וגם מצוות. הוא גם אוהב ללמוד תורה לעצמו, אבל הוא גם נושא מעשים טובים, גמילות חסדים. יש את הלולב, אדם שרק אוהב ללמוד תורה, יש בו תורה, לומד לעצמו טעם של התמר, אבל במצוות ממש לא. יש את ההדס, אדם שתגיד לו בוא תלמד שיעור תורה, יגיד לך לא תודה, תורה לא מתאים לי, אבל גמילות חסדים ירוץ ויעשה. אין תורה, אבל יש מצוות. ויש את הערבה, אדם נחס, שאין בו לא את זה ולא את זה. בכל משפחה, בארוחת חג, יש את ארבעת המינים. יש את זה שלומד תורה ומצוות, אבל יגיד לו בוא תעזור לחג, תביא פחית קול, יגיד תודה רבה, ממש לא. יש את האתרוג שהוא בהתלהבות גם לעשות חסדים וגם יגיד את הדבר תורה ואת הקדושה בארוחת החג. ויש את זה שלא אכפת לו, אגואיסט, לא נותן ואין בו תורה ואין בו מצוות. בא חג סוכות ואומר אחדות, רק ביחד זה עובד. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לנו איפה יש שכינה? לא עם האתרוג לבד, לא עם ההדס לבד, לא עם הלולב לבד וגם לא עם הערבה לבד. רק אם יש אחדות, אם כולם מתאחדים ביחד, שמה יש שכינה. באים לארוחת חג ויש את הגיס או את הגיסה הנחסים שלא עושים כלום. יש את האחד שעושה הכל ונותן. יש את זה שנותן רק תורה, אבל לא ירים כוס בסוף הארוחה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לנו, ארוחת חג, תלמדו. אני רוצה אתכם באחדות. אחדות, לקבל את כולם כפי שהם. הרי לכולנו יש את הכל. כולנו לפעמים ערבה. אין לנו כוח לא לתת ולא להיות בריכוז עצמי 100 על 100. לפעמים אנחנו אתרוג, לפעמים אנחנו לולב, רק רוצים ללמוד ולא לתת כלום, ולפעמים אנחנו הדס, לא יכולים לשמוע שיעור תורה, אבל עושים מעשים וגמילות חסדים. בא החג ואומר לנו, רק ביחד זה עובד. התוכנית 12 הצדים מדגישה את זה, אחדות הקבוצה. אחדות טובתנו המשותפת קודמת, החלמה אישית תלויה באחדות הקבוצה. בא בורא עולם ואומר לנו, עם ישראל, רק ביחד זה עובד. רק אם תקבלו אחד את השני ותבינו שכולנו לפעמים ערבה, כולנו לפעמים אתרוג. ביחד לקבל את השוני, לקבל שעכשיו החג הזה מישהי ערבה. בחג הבא אולי את תהיה ערבה. אחדות הקבוצה קודמת. אז שיהיה לנו חג שמח, מועדים לשמחה, חג שבו נוכל לשבת בארוחת החג ולקבל את כל הילדים שלנו כפי שהם, את כל המשפחה שלהם, את כל המשפחה המורחבת כפי שהיא, והכי חשוב, את עצמנו כפי שאנחנו רק להיום. אוהבת אתכם מאוד, חג שמח אפרת.